שלום לכם, ברוכים הבאים לסדרה של אימון אישי לצמיחה במסע החיים. הספרייה הדיגיטלית שתעניק לכם טיפים קצרים וממוקדים לכל נושא בחיים, בהעצמה אישית, צמיחה בחיים, יחסים זוגיים, הורות ומשפחה, יחסים בין אישיים ותוך אישיים. מי אני? אני מאמנת לצמיחה במסע החיים, בעלת תואר שני, אשת חינוך, יועצת חינוכית ומנהלת בית ספר לשעבר. כתבתי ספר ובעלת תוכנית רדיו בנושא העצמה הורית, אישית ומשפחתית. כיום, בנוסף לתפקידי החינוך, אני משמשת כמאמנת אישית ומשפחתית. איך נולד הרעיון לספרייה הדיגיטלית? לאחר שנים של אימון אישי, הנחיית קבוצות, כתיבת מאמרים והרצאות, הבנתי שיש בכוחי להגיע ולהעניק לקבוצה גדולה יותר של אנשים מהכמות שיכולה להגיע אליי לקליניקה. גם הבנתי שבימינו הכל נמצא במדיה, אנחנו דור הטיק-טוק, הדור שרוצה לדעת הכל מהר, מדויק, קולע וקצר. כן, בלי הרצאות וספרים שלמים, שאלה ותשובה. נושא אחד כל פעם ממוקד ונותן טיפים מעשיים להתנהלות היומיומית. כך שבמקום להגיע לקליניקה למצוא בייביסיטר אם צריך, חנייה וזמן פנוי, או לקרוא מאמרים ארוכים, תמצאו הכל בספרייה הדיגיטלית שתהיה פתוחה לכם באופן חופשי לכל נושא. בהקלטות אלו אתן טיפים קצרים וממוקדים, מובנים, המתאימים לכל אחד בלי להתאמץ הרבה. הטיפים גם על פי תיאוריות, שיטות שונות, על פי הניסיון, למידה, מחקרים ועבודה של 35 שנה. בספרייה תמצאו הקלטות בהעצמה אישית. אז נעים להכיר, כנסו לספרייה הדיגיטלית ביוטיוב, נאוה פרץ, בן שבת, או פשוט נאוה פרץ באנגלית. בהצלחה.